בוקר טוב. בוקר טוב. שמי אפי מתתיהו, והבוקר 22 לפברואר 26 אני עם תת אלוף בדימוס אמציה חן פצי בביתו שבכרמי יוסף. פצי היה במלחמה סגן אלוף, לשעבר מפקד של סיירת שקד וחניך בפום. עם פרוץ הקרבות חבר אישית לאריק שרון בצירוף מאיר דגן ודני רהב, והקים את מה שנקרא כוח פצי. בסוף המלחמה עשה הסבה לשריון, פיקד על גדוד מילואים שריון במלחמת ההשרשה בסוריה ומג"ד 74. לימים מח"ט 679, סגן מפקד אוגדה 252 ומפקד בליש בצאלים. פצי, ספר את הסיפור שלך ובוא נתחיל רק מתי נולדת ואיפה נולדת. נולדתי בחודש התשיעי למניינם 1940 ביישוב שנמצא כקילומטר וחצי מערבית לכרמי יוסף, קיבוץ חולדה. לימים כשהתבגרנו על הסיפורת, המורשת של חברי המשק שהקימו יש מאין את קיבוץ חולדה, הגעתי לצבא, לצנחנים, חדור מוטיבציה ורצון לשרת במיטב האפשרי את המדינה שזה עתה קמה. וכך אני מגיע כבר אמור לגדוד 890, עובר את מסלול האימונים, כולל קורס מ"כים, ומסיים את הקורס בחלקו בהנאה בלתי רגילה. הייתי בנבחרת הקליעה של הגדוד, ויצאתי לקורס קצינים. קורס קצינים התחילה פרשה יוצאת דופן כבר ביום הראשון. ביום הראשון לקורס הקצינים, במסדר הנוכחות הראשון, התייצב לצידי ממש בחור שחרחר בדואי בשם סלח אלהב, שאמר לי, תשמע, לי יש מגבלות בעברית ויש לי ככה וככה וככה ואתה המנטור שלי. ואני אומר לו, סלח, תעזוב אותי בחייך. אני אחרי קורס המ"כים בצנחנים ואחרי הטירונות אני עייף, ואני בקורס הקצינים באתי לנוח. הוא אמר לי, נראה. וכך נאלצתי להיכנס לחומר ולהסביר לו כל דבר ודבר, ולא עלה אתכם בסיפורים. כבר במחצית הקורס הופיע מפקדו עבדול מג'יד חאדר, עמוס ירקוני, מפקד היחידה, ואומר לי, תשמע, אני אעשה כל מאמץ שאתה תגיע אלינו. והסתיים קורס הקצינים, ועברתי קצת ייסורים עם מנו ליהודה רשף, להודיע להם שאני לא מגיע, לא חוזר לצנחנים. והגעתי לסיירת שקד. והסיירת שקד בתקופה ההיא תפקדה כמעבדה. מעבדה שעסקה במחקר, ממש כך. נגיד ככה, מהם השיטות, יותר נכון, לנצל אותם לביטחון שוטף. הגבול היה פרוץ. איזה גבול? היה... איזה גבול? הגבול הדרומי. הגבול הדרומי, כלומר מבאר שבע בואכה אילת בצד המערבי, והצד של הערבה המזרחי בואכה ים המלח היה פרוץ לגמרי.
הסוגיה הזאת של ההגדרה הזאת של מעבדה מאחוריה של אותה הגדרה, היה בה הכל מכל בכל, החל מבחירת צירי תנועה, דרך טשטוש, שיטות לטשטש עקבות מדי יום, כדי שלמחרת אם מישהו ייכנס, שנוכל לבצע מרדפים או מערבים בלילות על הצירים. בקיצור, הכל יש מאין. עכשיו, כשאתה בא מגדוד מסודר, צבאי, כמו 890, עם מ"פ וסמ"ך מ"פ ומסדרים מגיע ליחידה, שאתה יוצר בעצמך את ההחלטות. איזה ציר לבחור, איך לבצע את המרדף אם עלית על עקבות, איך לפרק מנוע ששפך בוכנה שהלכה לאיבוד ואתה באמצע כלום, וצריך לפתור את הבעיות האלה. והסיטואציה הזו הביאה אותי, ואני לא אלאה אתכם, לפחות בדבר אחד שאני גאה בו עד היום, והוא בפיתוח של סיורי לילה לאיתור כניסות וקיום מרדפים בלילה. זה המצאה שלי, וזה הסיפור. יום אחד אני חוזר ממה שנקרא צפונית, יעני מסעד לאשקלון, לאורך שפת הים, מסיים את הסיור, ואני אוהב את השפה העברית ואני אוהב לקרוא. ואז בתקופה היא כמובן שלא חילקו עיתונים, והדבר היחידי שהיה זמין לקריאה היה יומן המבצעים. ואני מתיישב ליד המשרד של עמוס המפקד ומלעל ביומן המבצעים, ולפתע אחזה בי התרגשות כאילו שגיליתי את אמריקה, ואני נכנס לעמוס למשרד והוא אומר לו עמוס, והוא אומר לי יא בני מה קרה? אמר לו אל תשאל מה גיליתי. הוא אומר מה גילית? אני אומר לו תראה, כל החדירות הם בלילות ירח, שהירח מלא. טוב בסדר. לא. ועוד דבר, כל החדירות לאחר מכן היציאות הן על ממש מילימטרים, ממש באותה נקודה. למה? למה האור לזהות מערבים שלנו, להיזהר ממערבים שלנו. ולמה לחזור באותה נקודה? כי באותה נקודה הוא מוכח שאין מערבים. טוב, מה אתה מציע? אני אומר לו, תראה, במקום שאנחנו נבזבז את הימים בלילות חשוכים שלא נכנסים, נלך ברגל, בפועל הלכנו פחות או יותר איפה שהכניסה היום לנתיב העשרה, נחצה את ואדי חנון, נטפס על הדיונות ונלך עד הים. באור הירח כל עקבה על החולות אנחנו נזהה, מאחר והם חוזרים באותו נתיב נשכב, נפגע בחודרים, וואלה, רעיון, סיירת שקט, כולה עם חגורים ונשק, הייתה יוצאת בלילות האור, אור הירח. פעמיים, 2 מערבים הצלחנו, זאת אומרת 2 חדירות, הרעיון הוכח אז השתחררתי. אנחנו מדברים על שנת 62. ואז אותו בחור שחר, סלח להם, אמר וואלה, מג'נון אנחנו בשביל מה? נלך, במקום ללכת ברגל, נכשיר את נחל שקמה,
שהוא הולך פחות או יותר מזרח-מערב. ניסה עם קומנדקר ובאור הפנסים נזהה חדירות וכך נפעל, וזה עבד. ומהגזרה, מאותה גזרה של נחל שקמה, עברנו לגבול, לאורך כל הגבול המערבי שלנו עם מצרים, מעזה למעשה, ובעבור פחות מכמה חודשים השיטה הוכנסה לפיקוד מרכז ולפיקוד הצפון, ומשתמשים בה עד עצם היום הזה. זה הדבר שאני מציין אותו כיתרון שיכלתי לרכוש, יתרון שכזה אך ורק בסיירת שקד. כשאחד המאפיינים, מצד אחד זה החלטת מפקד שלנו, והדבר השני, לא הייתה לנו הפרעה מהפיקוד שמעלינו, הם לא התערבו, הם באו, האזינו, אבל לא התערבו בשום החלטה, דבר שהיום כמובן אלוף, בלי אישורו לא זזים, לא מטר ולא חצי מזה. וזהו, ואני משתחרר, כבר ציינתי, והופך לאיש מילואים בסיירת שקד. המפגש הבא שלי עם היחידה הוא במלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים פורצת, ולפני כן לקחתי קומנדקר, נסעתי לקיבוץ, לחולדה, הייתי המסגר של החולדה, וריתחתי בסיס צינור לקנה ל-03 ולקומנדקר מיושן שקיבלנו, המילואימניקים, וביום הראשון למלחמה פתאום היה לי אפשרות להגשים את כל החלומות מהציורים של פעם, לראות את השטח שבשליטה מצרית. ונכנסתי לתוך מצרים עם הקומנדקר הדפוק הזה, וכך היה ביום הראשון, וכך היה ביום השני, וביום השישי כנראה לפואד נמאס ממני, ואז הוא אומר לי, שמע, רד להר אורן. הר אורן בערך באזור בקעת האצבעות, ותצפה על הקונטילה. ואני נותן לך ג'יפ דולר, ועם הקומנדקר שלך, ויאללה, סע. אני מגיע להר אורן, שעה 12 בצהריים. הערבה, או יותר נכון מישורי הקונטילה, מעלים עדים, פטה מורגנה, אתה לא רואה שום דבר. ופחדתי שהחבר'ה ייכנסו למצרים וישאירו אותי. ואז אני אומר לפואד, תשמע, לא רואה מפה שום דבר, יש פה התעידות כזו שמהלך חזיונות, אבל לא דבר אמיתי. טוב, מה אתה רוצה? אני אומר לה, אני רוצה להגיע סמוך לקונטילה, ולדווח משם. אמר בסדר. רק מה דיר בלק? יכול להיות שכוחותינו כבר על הקונטילה. חותכים את מישורי הקונטילה, שזה חמדות כאלה. ומגיעים לג'ירפי. מה זה הג'ירפי? זה החלק המערבי של נחל פרן. עכשיו, בזה שלנו, של פרן שלנו, יש שבילים, קצת מטופל הוואדי, הנחל. בצד המצרי, כמו לפני 1,000,000 שנה, גבעות חול, בולדרים, בלתי עביר. טוב, אתה מסתכל, מרים את הראש למעלה, בצווי הקונטילה, מסתובבים חיילים, שלפרים כאלה. אני נותן הוראה
לגליפטולר ולחבר'ה שלי בקומנדקר, ואומר להם, רבותיי, אנחנו עולים עכשיו למוצבי הקונטינה. נראה לי שכוחותינו כבר שוהים במתחם. חוצים את הוואדי. וולדרים זה, כל שאתה יכול לנסוע לחפש איזשהו נתיב, והם מתחילים לטפס על הרכס, והמילואימניקים מסתכלים עליי ואני מסתכל עליהם, ומתקרבים ומגיעים לשדה מוקשים. מעברו השני מסתובבים חיילים, אבל שני הצדדים, אנחנו והם הבנו שמדובר ביהוד, ואנחנו הבנו שמדובר בצבא המצרי. נתתי פקודה, ג'יפ דולר, הוציא פגז, ואנחנו כמובן פתחנו באש, והוריתי לתוכנית שלי הייתה לעשות היגור איכשהו. אני מול שדה מוקשים, אי אפשר להתגנב. והתחילה מהומת אלוהים. כל המוצב, זה כמו בננה כזו, צורת בננה, 1,000 איש. חיילים מצרים היו במוצב, מאיפה אני יודע, אריק סיפר לי, שמוחמד עלי שהיה, או חסן עלי, שהיה שר ההגנה המצרי, שר המלחמה המצרי, זה טוב, היה עם אחת, היה לו 1,000 חיילים שם. טוב, עכשיו צריך לחפש נתיב, כי אש, טוב, כל חייל מצרי מצוי ירה, כולם ירו. עכשיו, אתה עם קומנדקר, שהבטריה שלו לא מעוגנת, משוחררת. כל מה שצריך זה עוד משהו שהכבל יתגלש, וזה תהפוך למטרת דמות. אבל התחלנו, ירדנו בזהירות, סבלנות, והגענו לג'ירפים, וחצינו אותו, וניתקנו מגע האש, ואז אני מתקשר לפואד, ומספר לו שהייתה לי התקלות. המוצבים מלאים בחיילים מצרים. והתוכנית שלי היא לעשות איגוף, קצת יותר עמוק, כי התחלתי בזה מוקשים. והוא צרח עליי, ואמר שלחתי אותך לתצפית, לא בסדר. תעשה את התצפיות כפי שהוריתי לך. ובחרנו עמדת תצפית, אבל מאותו רגע, הצבא המצרי כולו, זאת אומרת, זה היה כבר שעות הצהריים המאוחרות, ראינו שהתחילו לנטוש את המוצב, למחרת בבוקר עלינו למוצב, הוא היה כמובן ריק, וזה סיפור הקונטילה. למה אני מציין את זה? כי באתוס הלאומי שלנו מסופר על תכנון ההגנה והבלימת הצבא המצרי והתבונה האסטרטגית. רבותיי, אין שום תבונה. את מוצבי הקונטילה כבש קומנדקר דפוק וג'יפ דולר, וזה האמת לגבי המלחמה. שכל לא היה, אומץ לב היה, וזה הסיפור שמלווה אותנו בכל המלחמות. עכשיו, אני לא אוסיף יותר על 6 הימים, אולי עוד סיפור אחד, והוא עלה לכותרות, וגם כן פואד, היה לו בעיה רצינית, הוא היה בידידות רבה עם מובארק. רק נגיד פואד זה מפקד בן אליעזר, שהוא מפקד הסיירת. ימין בן אליעזר, והוא חבר טוב של מובארק, והוא נוסע למובארק, ובאחד הימים הוקרן סרט על סיירת שקד. ובין השאר, הסרט הזה עסק בחיסול גדוד הקומנדו הפלסטיני
שפעל, הוא פעל בדיונות מדרום לאל-עריש. אל-עריש. הפעילות שלו הייתה בלילה. תזכור שצה"ל זה את כבש את סיני, והבטן הרכה זה השיירות, שיירות האספקה. וגדוד הקומנדו הזה היה מטרד והיה צריך לחסל אותו. אחד יפי הנפש, והוא גם אדם יפה וגם יפה נפש, בסרט, השתפך לכדי כך שנתפס כאילו שמדובר בהוצאה להורג. ולא במלחמה. והסיפור מאחורי זה הוא שהגדוד הקומנדו התפצל כמובן לכוחות של מחלקות, אפילו פחות מזה, וניצל את הדיונות, והיו שם דיונות מדרום לאל-עריש, מיוחדות במינם. מה מייחד אותם זה השקע האדיר שנוצר בין גבעות הדיונות. גם מבחינת הגודל שלו, והעובדה שבמבנה המכתשי הוא אגר מי גשם, שהוא כמובן מקרה נדיר, אבל מדי שנה יש כמות מסוימת של גשם, ועם השנים עוברי אורח, שיירות והטבע עשו את שלהם, וכל המכתשים האלה בתחתיתם הייתה צמחייה, לעתים גם עצי תמר, משהו מרהיב יפה. אבל מצד אחד אפשר לקומנדו המצרי להסתתר, מהצד השני כלוחמים, מי שהיה נכנס למדרון כדי להגיע אליהם, ואני מדבר על מכתש ענק, היה נמצא מה שנקרא בשטח חריגה, זאת אומרת לא היה לו שום אפשרות, לא איזושהי מחסה להתגונן, ולכן הדרך שבחרנו הייתה להגיע עם מסוק, ומומחה לעניין עם רמקול היה קורא להם להיכנע, בלי לראות אותם, זה ברור. ואחרי הקריאה פעם אחת ופעם שנייה ופעם שלישית, היינו פותחים ביריות הזרה בלבד, ואחרי שכל העסק הזה לא היה מזיז לאף אחד, בלית ברירה, היית צריך לעשות ירי מבוקר, לפני שאתה יורד למטה לסריקות מה שנקרא. ותשמע, זה המציאות, אין פה חוכמה במקרה הזה, אין דרך פעולה אחרת, אלא הדרך הזו. כי היא מצטרפת, הדרך הזו לעוד מתארי לחימה, לא נעימים, אבל מאפיינים את המלחמה עצמה. מלחמה זה לא דבר יפה. לא? אז זה לגבי גדוד הקומנדו, ואני משתחרר. לא? בסוף השנה, 1967, אחרי תיאום עם פואד, אני מתגייס לקבע ב-31 לדצמבר. אני מקבל פיקוד על פלוגה ב' ויורד לבקעה. סיפור הבקעה הוא סיפור משום מה לא ידוע. כולם מכירים את ארץ המרדפים, את השירים של יורם מירון עליו, את גנדי שזיכרונו לברכה שהיה שם. אבל מי שהקים את ארץ המרדפים זה פלוגה ב' בפיקודי. ירדנו לבקעה,
בבוקר, שזה 1 לינואר, הגיע פואד, אומר לי יאללה בוא, עולים לרפול, להציג את תוכנית ארץ המרדפים. מה היה אז רפול? מפקד הבקעה. ופואד מציג לרפול, אנחנו נעשה דרך פה ודרך כאן, ומרדף ופה וחיתוכים. וכך התחלנו פרויקט של תשתית ביטחון שוטף מבקעת הירדן בואכה אילת. אנחנו מבצעים את התשתית הזו, ונושא הטרור של אש"ף בבקעה, בערבה, נותנת אותותיו. ואז מחליט צה"ל על מבצע משולב בדרום ובצפון. הצפון כרגיל כישלון נוראי, מבצע קראמה, מכיר? ובדרום מתבצע מבצע, אגב קראמה, שם הקוד היה מבצע תופת. ובדרום, דרום ים המלח, מתבצע מאמץ יותר קטן, גדוד שריון וכוח מסיירת שקד בפיקודי, במצע שנקרא סוטה. פה פסק זמן קטן, כדי להזכיר שמשסיימנו את תשתית המרדפים בעיר אילת, החליט פואד על הקמת כוח קומנדו בסיירת שקד. לא, בתוך הסיירת? בתוך הסיירת לקחו את כל החבורה, כל המשוגעים, והמבצע הראשון שהשתתפנו בו היה מבצע הסוטה. הרגנו 65 חיילים ירדנים עם הליקופטר עינן מאוד נחמד. כוחותינו כמובן לא נשרט חייל, והסתיים המבצע הזה, והכוח שלנו עדיין המשיך לפעולה, בעיקר באזור הערבה ובאזור העיר אילת, עד שפורק. מה עוד אני יכול לספר לך? כן, עוד סיפור אחד אני אספר לך מפעילות אותו כוח. זה מה שנקרא ביר מתקור. ביר מתקור, אזור שטח עתיק, שימש תחנת מנוחה כזוכן להולכים מעזה לפטרה. ביר מתקור יושבת בפתחה של הנחל שמוביל לפטרה, ובין השאר שימש גם כנקודת משטרה של של הצבא העבר ירדני. למה, ואני מספר, למה הפעולה נגד המשטרה הזו? מסתבר, אני מקווה שזה מזכיר לך משהו, כשאתה בדרך לאילת, יש 2 מציבות להולכים לפטרה. אחת מטיפה צפון לגבול לובן, ליד הצומת של ליד קושי, ליד המסעדה של קושי. וקצת צפונה, ממש בקצה של הגדה של נחל פרן, נמצאת אנדרטה נוספת. מסתבר שהפתחים
מקשו את האנדרטאות האלה, בתוך תקווה שמטיילים שלנו שמגיעים יעלו עליהם. הוחלט פיקוד דרום לבצע פעולת נגד. אני מדבר איתך שנת 67, 8 כבר. אין צה"ל, אין לו מושג, בטח. ההחלטה היא 4 ג'יפים. אמצעי ראיית לילה היו על בסיס איך זה נקרא? SLS? SLS? לא, לפני SLS. שפניות? אני יודע משהו. בקיצור, הגשתל כזה שיושב לנהג על הכתפיים, והעינויות, והאור היה אור של המכונית, אבל עם מסנן של, איך זה נקרא? האור האדום הזה. אינפרדום. אינפרדום. עכשיו אני מפקד הכוח, קיבלתי בערך שבוע להכנות, וצופים עם משקפת ארוכה על המשטרה, אבל מה אתה רואה? אתה רואה אבק. קיצר, אני בוחר תוכנית להיכנס בערך איפה שהכניסה לפרן, ליישוב, לעשות מה שנקרא טעות מכוונת בנסיעה מזרחה, מתוך כוונה, היות והשטח היה מלא דיונות, חול. הכוונה היא לעקוף את הדיונות, לשבור טעות מכוונת דרומה, להיכנס וליפול לוואדי קנטרה. משם בוואדי קנטרה לנסוע מזרחה. מה הרעיון? שבנסיעה מזרחה נתקל בתוואי הדרך, היום זה כביש, של כביש הערבה הירדני. מגיע היום 4 ג'יפים. אין כוכב בשמיים, חושך מצרים. והכל כמתוכנן, נסיעה נוראית, דיונות ובולדרים, דיונות לא, כי עקפנו, אבל בולדרים וערוצים, ומי שרואה את הדרך זה רק הנהג. וגם הוא רואה רק מה שלפניו, מה שמימינו שמאלו הוא לא רואה. מגיעים, אני זוכר את הג'יפים, אני רואה כל איש. אבל אין דרך. זכור, אנחנו בוואדי קנטרה, חודש מרץ. לא נראה כמו דרך הערבה הירדנית, זה דרך סלולה, בלי אספלט, אבל דרך. אני אומר לחבר'ה, תראו, אנחנו נמשיך עוד קצת. כי לפנינו, אם נגיע, צריכים לראות דרך של ממש סלולה, נוסעים וישר מעד מזרחה, ועולים על דרך סלולה כהלכה. שם, לפי התוכנית, 2 ג'יפים היו אמורים להתפצל ולנסוע דרומה לאיזה מטווח של הירדנים ולהניח שם מוקשים. ואני כמובן הייתי אמור לנסוע צפונה ובאיזושהי נקודה לחתור ולהניח מוקשים.
ואנחנו עם שני הג'יפים נוסעים, ואני מרגיש בתחת שאני לא נוסע צפונה, אני נוסע צפון מזרח. עוצר את הג'יפים, אני מסביר לחבר'ה, תראו, טעיתי. הדרך ההיא שעצרנו, אין דרך, זו הדרך, זה התוואי. רק עמה, והדיקנטרה, כשמו כן הוא, כנראה שיטפונות העיפו את הדרך. אז מה, תראו, אנחנו אוטוטו בפטרה, או תחן בוואדי, אז ניסע עוד קצת. אחרי זה נחזור, נשבור מערבה, נעלה על הדרך הערבה הירדנית ונוסעים עוד 100 מטר. מנהדה, פצצות תאורה, ואנחנו בתוך המשטרה. שני ג'יפים יורים, כמו אינדיאנים, מסתובבים בתוך המשטרה, יורים ושמחים. ואז מתקשר אליי שייקה גביש, אללה ירחמו. אני אומר לו, מה שייקה, האלוף, אני במשטרה, מנהל קרב. ואז הוא אומר לי, תגיד, אתה יכול לצאת? אני אומר לו, כן. הוא צורח עליי, תצא! עושים עוד סיבוב אחד, חותך, עולה על דרך הערבה הירדנית, אני כבר אוטוטו בגבול. הוא אומר לי, שייקה, תגיד, אתה יכול לבצע את המשימה? אני לא עונה לו. מורה לג'יפ מאחוריי להסתובב, ודוהרים לפי התוכנית. ושאני כבר די רחוק, אני אומר לו, עוד כמה דקות אני מבצע את המשימה, והכל בסדר, והנחנו את המוקשים, והכל לפי התוכנית. מגיעים חזרה. באים לתחקיר. שייקה תופס אותי, אני מתבייש, איך הייתי בזה. סך הכל בזבזתי איזה 10 ליטר דלק ותחמושת. והוא מחבק אותי, מנשק אותי, הוא אומר, שמע, אל תשאל, הירדנים דיברו על 2 גדודי חרמש, מתקיפים אותם. יש להם 30 נפגעים. למחרת, אני אקבל דיווח שעלו על המוקשים. יצאה פעולה מושלמת, כמובן שלא נשרד חיינו. זאת אומרת, סוג של מבצעים שאף אחד לא היה מאשר את הדבר המטורף הזה, אבל מסתבר שדברים מטורפים לפעמים עובדים לא רע. אנחנו דיברנו על הפעילות בגבול הערבה, אותו כוח שכונה בשם הקוד שמשון, ומרכז הכובד עובר חזרה לסיני, שם ההתשה, מלחמת ההתשה מתחילה. אני מתמנה למפקד שקד בסיני, והתשה במלוגזה, ומנסים כל מיני קונצים כאלה לפגוע במצרים, ומתחילה, זה כבר בשלהי תקופתו של פואד, מה שזכה לתנופה עם כניסתו של דני רהב, ההוא שהצטרף אליי יחד עם מאיר דגן, והוא מונה למפקד היחידה. והכוונה שלי
לתפנית בהכנות אימוני צליחת תעלת סואץ. אני רוצה לעצור אותך פה. אתה מזכיר וכל הזמן אומר היחידה. ספר לי קצת מאחורי הקלעים של המילה היחידה. איך מתאמנים, מה ההווי של היחידה הזאת, מה התפקידה של היחידה הזאת. היו 3 סיירות, סיירת אגוז, סיירת חרוב. לא היו 3 סיירות, יש סיירת אחת שפיתחה תורות ושימשה מודל להקמתם של 2 סיירות נוספות, חרוב ואגוז. למה אתה? נושא של הוואי, עשה לי טובה, בוא נדבר צבא, אין לי כוח לה. מה שאתה אומר. עוד פעם המחבת, ועוד פעם זה, יספרו לך אחרים, אני לא טוב. לא, אני מדבר מבחינה צבאית. מה הייתה ההכשרה, או מה אופי האימונים בשגרה? תראה, בדיוק הגעתי לפרק הזה שנקרא צליחת התעלה. צליחת התעלה, צריך לזכור, צליחת מכלול מים כאן. זה פרויקט שצה"ל לא כל כך מכיר, אמנם בפעולת כנרת, בצנחנים, שהיה לפני קדש, היה איזה צליחת הירדן בערך. אבל צליחת מכלול מים, כמו תעלת סואץ, זה לא סתם. זאת אומרת, זה פרויקט שחייב א', אימוני צליחה, וב', אימוני לחימה. אני אגע בנושא הזה של אימונים, כי זה די קריטי, היות ואני עכשיו מדבר איתך על זירת לחימה שבקדמתה כ100 מטר של תעלת סואץ, והמשכה בשטח לחימה שרוחבו נע בין 4 ל6 מטר, כשמצידו האחד תעלת סואץ ומצידו השני תעלת מים מתוקים, והשטח עצמו מפולש ללא עצים, ללא מחסה, ללא כלום. זה משהו שמאפיין את גזרת התעלה שמצפון לקנטרה, העיר קנטרה. ולכן כל אמצעי ההתכוננות היו קריטיים. אז צריך ללמד את החבר'ה ואת עצמך לפעול בשטח שאין בו עומק, אין בו מחסה. ותזכור את שני המגבלות האלה, כי בסופו של דבר עמדו מולנו ויכלנו להם. ואנחנו עכשיו מדברים על מלחמת ההתשה. סיירת שקד בפיקודו של דני הרב מקבלת משימה ראשונה במה שיכונה לימים מבצע סרג'נט, שהתבצע ב-12 לחודש מרץ 70. והמשימה היא לצלוח את תעלת סואץ. מקווה שאני אצליח לתת איזה תיאור למאזינים. מדובר בקילומטר ה-28 והקילומטר ה-30 מפורט סעיד. הכוונה היא לצלוח בשתי נקודות, אמרתי, בקילומטר ה-28 והקילומטר ה-30. באמצעות כבל שימתח בין שתי הגדות בידי הקומנדו הימי.
הכוחות לבושים בחליפות צלילה יעברו באמצעות הכבל לצד השני. 16 לוחמים בכל נקודת צליחה התפצלו לאחר מכן לשמיניות, 2 שמיניות כל אחת. שמיניה אחת תנוע צפונה, שמיניה אחת תנוע דרומה, אותו דבר בקילומטר ה-30, כשהכוונה היא שכל שמיניה כזו תתקל בכוח מצרי ותשמיד אותה. זו הייתה מין פעולת תגמול וגם פעולת ניסוי בעקבות מערבים שהמצרים הניחו לנו כמעט מדי יום. הייתי אז בתפקיד של סגן מפקד היחידה ומפקד הכוח הצפוני בקילומטר ה-28. המספרים האלה הם מפורט סעיד ודרום. האימונים, נקודה שנגעת בה, ונחזור על זה עוד פעם ועוד פעם, מצאתי ליד ביר אל עבד שטח שניתן היה לדמות אותו לתעלת סואץ ולגדה המערבית, וביצענו כמה וכמה תרגילים, כולל כמובן בנחל הקישון, אימונים מעשיים יותר של צליחה. וביום הביצוע קדם לו יממה אחת של תצפיות שלנו, של השקדיות, שהקמנו תצפיות על נקודות הצליחה כדי לחוש את הלך הרוח, מה סדר היום והפעילות של המצרים. וביום הביצוע, מה שאני זוכר, חיכה לי אריק בקנטרה ואמר לי פרצי, אבל בלי נבראים. בלי נבראים. טוב. הגענו לאזור המיועד לסליחה, אני בצפון, הכוח השני היה בפיקודו של יואב לוי, שהיה סגן קצין אג"ם בשקד. כל אחד הגיע לתחום המיועד. אני זוכר כאילו משמיים, לפני שנכנסנו למים, נזכרתי בעיר מבורדנוב. אומר לך השם הזה משהו? עיר בבורדנוב היה קצין החבלה של גדוד 890 ונהרג בפעולת קלקיליה בתור אזרח, והוא היה גיבור. על מה נזכרתי? לנו בחולדה בשבת היו מגיעים החבר'ה מהצבא, היה לנו אחד מה-101, והיו מספרים סיפורים, עלילות גבורה, ואחד הסיפורים היה על ירמי, ולימים התברר לי שזה היה בפיקוד של צורי, שקיבלו משימה מאריק להיכנס ברצועה. באזור דיר אל בלח, ממזרח כמובן, הייתה מסילת הברזל, שמעת לעת היו גישורנים שהוקמו שם כדי לאפשר למים לזרום. והם קיבלו משימה לעשות סקר על אחד הגישורנים. ובדרך נתקלו בצבא מצרי. ירמי הוא תימני, ידע ערבית על בוריה, וניהלו שיחה עם המצרי עד שהרגו אותו.
אמרתי בעיניי, אין ביטוי לעומק לב יותר מאשר לדבר עם אויב בשטחו. אמרתי. ועברנו את התעלה, וזה סיפור בפני עצמו, המפגש של הגוף עם החיידקים שנמצאים במים. הם גורמים לתאורה, אומנם בטווח קצר, אבל לאור של ממש ראיתי את כל הגוף שלי. ועברתי את התעלה, ואחריי יבואו החבר'ה, קראתי, חתכתי, קבל טלפון. מה שחשוב שבאצלס, אז היו כבר אצלסים, רק נכנסו. זיהיתי שלפי התכנון אני נע צפונה, הולך צפונה, מהשמיניה מתפצל. 5 מצרים, עומדים, מדברים, קשקשים, איזה 300 מטר ממני. ואני מתדרך את האנשים, ימינה, שמאלה, נפרד מהכוח, מהשמיניה הדרומית, שפיקד אל הבחור בשם מוסא אברהמי, ממסדה. אבא שלו פיקד עליי במבצע קדש, הייתי אז במסדה, והוא לימים, במבצע הבא הוא ייפצע אנושות, ונפרד מהם ולפי התוכנית. 8, 4 מצד זה, 4 מצד זה, מסודרים, יפה, נעים צפונה. 50 מטר. אני כבר יודע שיש מולי אויב. 50 מטר, קלי קלות, עוברים במהירות. אחרי 50 מטר, הכוח שהיה 2 קילומטר דרומה ממני, איך שקם היואב המפקד עם 6 חיילים שלו, 7 למעשה, או 8, מצרים פתחו עליו באש והשכיבו 6 מתוך 8. לא הרגו, בסוף נהרגו 2, ויואב ביניהם. עכשיו אני אפילו לא שמעתי את היריות, אבל המצרים שפתחו באש של יואב ירימו תאורה, והמצרים שלי הזק, הסתכלו דרומה, ומה הם רואים? 2 תורים של חיילים הולכים מולם, אבל בהם מצרים. ואז זה מתחיל. מנהדה. קצת ערבית ידעתי, בזכות מי. אתה זוכר את הסלח שהתייצב לידי, והייתי מקשיב לגששים, היי, מין, סלח. אני כמובן מנהדה סלח. וואלק מי איפה הוא? ואני מקצר טווח, אבל שומרים על מיני. כמו שנהוג בצבא המצרי. לא שהמצאנו משהו, אלא פשוט זה מה שהיה. ללכת בשני קצוות הכביש, כביש ההוא. שהגענו לטווח של בערך 20 מטר שכבר ראיתי. ואז נתתי פקודת אש. זאת אומרת, לא נתתי לה. פתחתי באש, והחבר'ה איתי, אחריי. ובשנייה, ממש לקח שניות בודדות לחסל את 5 האלה. היה מונח מקלע גוריאנוב, משורשר, רק ללחוץ, מכוון לכביש, זאת אומרת עלינו. לקחנו אותו, בסוף זרקתי אותו בתעלה, זה היה כבד מדי. חברתי עם אותו מוסא אברהמי, השמיני הדרומית שלי, בחזרה.
חזרנו, הוא גם כן נתקל והרג 4 מצרים, וחוזרים הביתה. זאת אומרת, עכשיו צריך לעבור את התעלה עוד פעם. בסדר. מגיעים לתחקיר בבוקר, חודש מרץ, קור אימים, במים חם, אבל כשאתה יוצא אתה קופא מקום. טוב. באים לתחקיר, אני עולה ומספר את הסיפור. מפסיק אותי הרמטכ"ל חיים בר-לב, הוא אומר לי, בנוכחות כל הקהל, הייתה קצין לא במשמר. אני אומר לו, הרמטכ"ל, למה? על מה ולמה? הוא אמר לי, היית צריך לתת מטח אש ולברוח. אמרתי, אני לא עושה חלבון. אני אומר לו, הרמטכ"ל, את החוליה הזו יכלתם להרוג גם מהצד השני בלי לעבור את התעלה. המשימה שקיבלת הייתה להרוג אותה. בחושך הזה, הדרך היחידה להרוג אותה, ולהגיע אליהם. הבן זונה הזה לא שכח. בעבור, אבל לפני הבעבור יש משהו באמצע. זה אמרתי לך ב-12 למרץ. 20 למרץ. חג פורים. י"ד באדר. שבוע אחרי זה. זה היה 12-13. נכנסתי גם 11 למרץ. וב-20 למרץ אני מקבל הוראה. משקמים את הקרב הזה, את המבצע. מקבלים פקודה מהפיקוד. כוח מפלוגה ב' ועוד מדריכים מערד, שהיה בסיס אימונים שלנו. ימתינו לך בסדום כדי להיכנס לירדן ולהרוג כוח ירדני שהניח מערבים לכוחותינו, ובערב הקודם פצע 3 חיילים. כולם יוצאים לנו, חג, אני יורד לסדום. פלוגה ב' עם שלומי גרונר, שהזכרת את שמו, הכרת אותו. ואותם מדריכים מערד, ומסבירים לי מה היה ואיך היה, ונעשה איזה תכנון, ומשעות תחילת הצהריים אנחנו עושים אימוני תבניות, תנועה למגע. עם חשיכה, 40 חבר'ה נכנסים, אבל במבנה, חטא. אני עם חבורת הפיקוד שלי, בתווך, כוח מימין, כוח משמאל וכוח מקדימה, הולכים לכיוון הכפר צפי, בבתי הכפר, בצילו המערבי. אנחנו מקיפים אותו ממערב, ומשכבים 4 מערבים. מערב דרומי עם 10 לוחמים, מערב במרכז
במרחק של 200 מטר. ועוד 200 מטר מערב צפוני. ספרתי לך 30, נכון? ומאחורינו, 100 מטר מאחורינו, מערב, מה שנקרא הבטחת עורף. הרעיון הוא שבשעה 8 כוח של הנחל, נחלאוי, יפתחו באש על נקודת המעבר של ואדי חצה. אני זורק לכם שמות. מעל בגדה המערבית הצפונית של נחל חצה יושבת, יש חוליה שירתה ופצעה חיילים שלנו, והרעיון הוא שהנחלאים ייצרו מסך של אש כזה שיניע את הירדנים לסגת ולעלות לבסיס שלהם באמן, סליחה. אנחנו במערב, כל מערב בגזרתו, בשעה 8 עולה ירח. מעל הרי אדום, דיסקית, זהב ענקית, והחבר'ה זוללים עגבניות, שדה עגבניות. ובשעה 8 אני מתקשר למימון, אומר לו, נראה לי שהנחלאים נרדמו בשמירה. הוא אומר לי, פצה, הם יורים כמו משוגעים? אמר לו, הבנתי איתך. תוריד לי 3 פגזי 81 מילימטר על המעבר. כעבור כמה דקות, טרח, ו5 דקות אחרי זה, לנדרובר נוסע לכיוון שלנו עם האורות. מגיע מול המערב שלי, במרכז. נותנים מכת אש, וכל המערבים, מזה לא כל, זה מאחורינו לא ירד. והוא מהצפון, וכולם יורים על הלנדרובר המסכן הזה. ערב פורים, אל תשכח. ירח מלא. י"ד באדר. טוב. נתתי פקודות חדל אליהם כבר. החיילים שהיו על זה כבר יצא להם עשן מרוב כדורים נוטבים. היו 3. סעודי ו2 חיילי הצבא הירדני. החלום שלי היה לקחת את הלנדרובר ולהוציא את העיניים לכל הישראלים, אבל מיכל דלק שלו נזל כמו מסננת קרועה. פירקנו 2 מקלעי 03 ורובים וכל מה שהיה, והחלטתי שאני מדליק את הקומנדקר, אם לי לא יהיה גם לכם לא יהיה. איך שאני, ואיך מדליקים, יש כבר שלולית ענקית של בנזין, זרקתי רימון עשן, יש בו אש, לא הדליק, יריתי רקטות, לא דלק, אבל איך שהדלקתי את הרימון עשן הראשון, התחילה אש, לא אש דלק, אש ירי. כאילו מסביבנו, יורים. היה ברור לי שזה לא הנחלאים.
טוב, נתתי לחבר'ה פקודה להתחיל להתכנס למבנה תנועה. הודעתי למימון, זהו, אין, יורי, צריך להרוג אותם, מי שיורי. אבל אתה לא יכול להרוג כשאתה שוכב במערבים, צריך להיכנס למבנה אחר. נתתי את הפקודות המתאימות, כוח שבמערב הדרומי נכנס לקרבות עם כל מיני חוליות תוך כדי תנועה. הכוח הצפוני חבר אליי. והמפגש הבא עברנו את המערב, זו ההבטחה שהיה ממערב לנו, ועוד 50 מטר. הפעם אני כבר בקדמת הכוח, קמים מולי ומול חבריי, שלומי ואחרים, קמים 5 חבר'ה, פתחים, ופותחים ומתים. וגם הכוח הדרומי חבר אלינו, ושכחה האש כמובן. שכחה האש, הכנסתי את הכוח למבנה, התקרבנו לנחלאות, שרנו שירי פורים, וחזרנו הביתה בלי שחייל אחד נשרד, לימים. אנחנו ספרנו 14 גוויות. אבל המודיעין סיפר לנו שכנראה קטלנו 24 לוחמים, ירדנים, פתחים וסעודי, כבר סיפרתי לך. לימים, תראה, במבצע כזה שהוא כמעט מושלם, מחלקת קצח"ר ומערכות, עיתון מערכות, החליטו, לקחו את התחקיר של קצח"ר וכתבו במערכות על כביכול שהאירוע הוא בווייטנאם והתבצע בצורה מושלמת כזו ואחרת, וזהו, וזה מה שיש לספר לך על פעולת גמול מושלמת ממש. סיימנו עם סיפור הכפר צפי בלחימה בפורים שנת 70, ומלחמת ההתשה באוגוסט 70 מסתיימת, ובסוף השנה, שנת 70, אפשר להגיד בתחילת 71, נפתחת חזית חדשה, וכוונה שלי לחזית הטרור. זה האירוע, עיקר הפעילות היא כמובן בדרום, בפיקוד דרום, אריק אלוף הפיקוד, ובאופן טבעי עיקר הנטל הוא על סיירת שקד. מדובר בסוג פעילות שאין לצבא מושג וחצי מושג איך פועלים בסיטואציה הזו. אין תורה כתובה. גם בעולם כמעט ולא הייתה תורה. ואנחנו בתחילת שנת 71, כשסימן ההיכר, נקודת ההתחלה, היא הרימון שנזרק למכוניתם של בני משפחת ארויו, והבן והבת נהרגים. אפשר לציין את האירוע הזה כתחילת האינתיפאדה הראשונה. סימני השאלה
שבזכותם שימרנו את הרמה החילית מוסרית, היה שהפכנו את הלא ידוע למגבלה מוכרת. אתה יודע שעושים לך משהו ואתה חייל, הדבר הכי פשוט זה להרים את הזה נשק, ללחוץ על ההדק, לפתור את הבעיות בצורה אלימה. ודווקא שם, מסיבות, אני חושב שתרמתי לזה משהו. השקדיות היו שואלים שאלות את עצמו. ושאלות האלה נותבו לנקודות אחיזה לשיח בין החיילים, כמובן בין המפקדים, על דרכי פעולה נבחרים, דרך פעולה נבחרת, כדי להתמודד בסוגיה הזו. אני גם יזמתי, היה לנו בשקד, בין הוותיקים, בחור בשם גרשון וילן, זיכרונו לברכה, הוא נפטר. אחיו היה חבר כנסת, אבשלום. ויום אחד הזמנתי אותו ליחידה, ליום שיהיה איתי, ושם החשש שלי היה שחיילים שלי ייפגעו. בכל אופן אתה עובד עם אוכלוסייה, עם נשים, ילדים, עם תנאי סניטציה בלתי נסבלים. והיה חשוב לי שאנשים ישמרו על צלם, וגרשון בא ובסוף אמר לי, תשמע, הוא בהלם, באמת, אבל האתגרים עמדו בינם. שמת לב שדילגתי על מבצע אחת, אולי ויקטוריה. מה נעשה? נחזור? נחזור, טוב, נחזור. לא נקפח אותו. אני רוצה לסיים את מלחמת ההתשה, שכידוע הסתיימה ב10 לאוגוסט 70, וקדם לו מבצע ויקטוריה, שלפי רפול, העובדה שכבשנו, סיירת שקד שביצעה את ויקטוריה, כבשה, תיארה שטח של 4 קילומטר, הביאה להחלטה של עבד אל-נאצר להגיע להסכם של הפסקת אש. הייתי אז סגן המפקד, סגן של דני וולף, בפועל היה לי תפקיד של מפקד הגזרה המזרחית, כלומר כביש האום, אותו מקום שביצעתי גם את סרג'נט, וזה היה קשה. היה קשה, הפעם לא היה לנו את הפריבילגיה של מנהד הסלח, נכנסנו תחת אש, לחמנו תחת אש, המצרים נלחמו כהלכה. לדידי הקרב, בסופו של דבר כל הקרב הזה הסתיים, כאשר ממפקד הגזרה עלק, שת"פ זה אותו מ"פ מוסא אברהמי שהיה איתי בסרג'נט, ברגע שהוא חטף פצצת מרגמה 82 מילימטר והוא נפצע אנושות, הפכתי למפקד הכוח וכהרגלי רצתי קדימה. הכי בטוח זה להיות הכי קדימה, וחטפתי 2 רימונים, אחד פגע בי קשה, אבל זה לא הפריע לי. מה שכן זרק לי 2 חיילים שרצו מצידי, בחור מיגור ובחור מקיבוץ יפעת,
והרימון הזה נפל לי קרוב לרגל השמאלית, וחירר לי את כל הצד השמאלי. טוב, אבל דקירות כאלה לא... ונגמר הקרב, כי בזה גם נלחמתי ממש בידיים. הספרתי לך בסרג'נט שהרמטכ"ל נזף בי. והפעם אני עולה על הפודיום, לא הייתה לנו חליפות צלילה, אלא בגדי צבא רגילים, חקי. אבל החקי שלי, בגלל חיל האוויר שפגע קשה בדפנות של התעלה, אז הוא יצר בוט, וכולנו שחורים ומלוכלכים. אומר לי הרמטכ"ל, הוא לא שכח, הוא אומר לי, פצי, איזה מין הופעה זו? עכשיו תבין, נוזל לי דם. האחורים הקטנטנים האלה מוציאים כל הזמן דם. איזה מין הופעה זו? הפוליטיקאים האלה, זה נורא. הוא שנא את האריק, והכל היה כדי להתעלק על האריק. מה אכפת לך איזה רב סרן בצבא שאתה מפקד עליו? זה אתה חזר מהפעולה, לא פינה את עצמו, לא כלום, סך הכל ישן סיגרה ושתה קצת וויסקי. אבל נעזוב, אני אעזוב את בר-לב, נעזוב את התעלה, ואנחנו עכשיו הוגנים ברצח משפחת ארויו בתחילת שנת 71. ונאבקים ומחפשים שיטות ודרכים. אני לא עלה אותך בסיפור הזה, אני רק אומר לך שבאחד יש לי המון סיפורים. היה סיפור, דני וולף, זיכרונו לברכה, הוא לא האמין באלוהים, אתאיסט טוטלי. ואני אהבתי אותו כמו אח. אבל כל מי שאני אוהב, במיוחד מפאיניקים שמאלנים, אני אוהב גם לתקוף אותם. ודני לא האמין באלוהים. יום אחד, הכל בעונה הזו, סוף החורף. בתחילת האינתיפאדה הזו, הייתה שיטה. מסתובב ג'יפ של הממשל בכפר, בג'באליה במקרה הזה, ומודיע על עוצר. וכל הכפר, נשים וגברים וילדים, היו באים לכיכר המרכזית של ג'באליה, והשב"כ היה מכניס משתף פעולה עם שק על הראש, הוא היה מצביע זה, שטב, זה. אני לא חשבתי שהרעים יבואו להסגיר את עצמם. לא הגיוני. ולכן כל הפעילות הזו הייתה בעיניי בזבוז זמן. לא משנה. שלומי גרונר, מ"פ ב', עם הפלוגה עוקפים את העוצר, והוא מסתובב. ב10 מגיע אריק עם איזה תורם. הלך.
12 מגיע דני וולף. דני היו לו כנפיים אדומות, הוא האדם יפהפה. מה נשמע? הוא אומר לי, תגיד, לא אוכלים פה? הוא בא רעב, בשבת. אמרתי, לא הבנתי אותך, נתתי הוראה לחסל את האירוע, להחזיר את האנשים, כל אחד למקומו, התושבים. מה גם שהתחיל גשם, אבל גשם של אביב, טיפות כאלה, משהו. ולפלוגה אמרתי להם לחזור לשלומי. לחזור, המעל של הפלוגה היה בשטח של משרד החקלאות המצרי, הייתה שם חוות ניסיונות כזה. עכשיו, דני אומר, מה, הוא מתחיל לדבר על אוכל רעב. אמרתי לו, בסדר, תן לאנשים להתפזר, וניסה לפלוגה לשלומי לאכול. דני כבר אז התחיל עם טיפולי כימותרפיה, היה לו פה גידול סרטני. טוב. עולה דני על הג'יפ שלו, אבל לא, אני מחזיק אותו. ג'יפ מג"ד. מנסה להניע, לא מניע. מנסה שוב, לא מניע. טוב, אני סגן. יורד מהג'יפ. יד אחד מחזיק את המכסה מנוע. מה אני רואה? שהחוט מהקונדנסטור לדיסטריבוטר קרוע. בשארית כוחותיי, יורד גשם, טיפות כאלה. איכשהו אני עושה כזה קשר, סוגר, אומר לו, תניע, מניע, כמובן. שואל אותי, דני, תגיד, זה יחזיק? וואלה, נשבע לך. אני אומר, תשמע, רק להוכיח לך שיש אלוהים. אנחנו נצא מג'באליה לכביש עזה, תל אביב, ניסע צפונה, לבית חנון. נעבור את בית חנון, שמה חווה חקלאית. ניכנס לבית חנון, הגשם חרץ בכביש, תעלה מהותית כזו, עמוקה. אנחנו ניסע, נעבור אותה, הג'יפ יעצר, ויחכו לנו שני מחבלים. סיפורים, אתה ביקשת סיפורים. נוסעים, מגיעים לכיוון בית חנון, אומר לו, דני, אתה רואה שם תעלה על הכביש, והוא נותן רייס כדי לעבור אותה כנראה. והג'יפ קופץ, והג'יפ עוצר, נחבא, ואני בדילמה, קפצתי כמובן מהג'יפ, ובדילמה אם להרוג אותם או לא. לקחתי אקדח, לקחתי מהשני רימון, וזהו. נתנו לי, לא לקחתי. מה שקרה אחרי. כמה עליתי עליו. הוא שמאלן, אתה יודע מה זה בשבילי? שאתה תופס כאלה בבקשה, תוכיח לי זה סתם סיפור. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד לך על הכרזת הטרור, פיתחתי שיטה. תזכור שפתחנו את כל השיח בזכות שהייתה לי
לבורנט במעבדה הביטחון השוטף. זאת אומרת, קיבלתי את היכולת ליזום דברים. בצבא תסתום את הפה ותעשה מה שאומרים לך. ככה מתנהג, ככה לימד טליק את השריונרים. אני, במקרה הזה, הטריד מאוד הסיטואציה שאתה מגיע בתור איש צבא, והמחבלים מקיפים את עצמם עם 10 ילדים, ואם רואים אותך חייל, הם צועקים ביו ביו, וזה סימן ביו, זה נמכר. זה סימן למחבל להסתדר כי יש חיילים פה. ואז פיתחתי את שיטת ההתנפלות. זה היה אירוע שבו צה"ל היה פוגע במחבלים, פעם פה ופעם שם, אבל פעם בחודש היו תופסים מחבל, או פוצעים אחד כזה. אירוע ההתנפלות היה, לקחתי רובע שהדרכים ברובע זה 7:00. והרעיון שלי הוא שכל הגדוד, לא חוליה בודדת, כל הגדוד, מקיפים את הרובע, 2 חיילים בכל סמטה יורדים, קופצים מהקומנדקר תוך כדי נסיעה, ומתחילים לרוץ ולטהר מה שמסתובב בסמטה, אבל לא באש. יורים רק על גבר שבורח, וההנחה היא שזה ייצור מוטיבציה למחבלים, במקרה הזה מהפתעה, לבריחה ואז להרוג אותם. זה מה שהיה, זה היה ביום חמישי. יום חמישי החלפתי גדוד מגולני. יום שישי המבצע הזה בג'באליה, ששם מחבלים מזוונים אהובים. בשבת בנוצרת, 4 הרוגים ו1 שבוי. האחד הזה, קראו לו עלי, הסגיר את עצמו. איך הסגיר את עצמו? נתקל בקנה של חייל, והרים את הידיים והתחיל לבכות. אותו עלי, מסתבר, היה מפקד הפתח בדרום הרצועה. לימים, חוקר שב"כ, התגייר, התחתן, נולדו לו ילדים יהודייה, נדמה לי שגם בנו נהרג, אבל זה סיפור בפני עצמו, הוא גם כן כבר נפטר. היה גוי בגודל של 1.95 מטר ורוחב 1.95 מטר. היה מנגן את התקווה על קלצ'ניקוב, איש קומנדו ימי של הפתח, אבל מה? כמה חזק, ככה פחדן. ומשהו, תרומו שלו לשב"כ, והיא לא תתואר, לא תתואר. והכל בזכות אותה התנפלות שהביאה ממש כך למפנה דרמטי, בסופו של דבר שהטרור בעזה הובס לכדי כך. אנחנו מדברים שנת 71-72, ב-73 פרצה מלחמת כיפור, שלכאורה הייתה צריכה להביא את הפלסטינאים למרד. מה שאני רוצה עוד מילה אחת להזכיר למאזינים בנושא של אותו מאבק בטרור, היה דווקא הסיומת שלו.
והסיומת שלו שולח מעד היסטוריה, מחלקה במטכ"ל, שולחים לי 140 חוקרים וירטואליים, מצוידים כל אחד בבלוק קרח ודוקרן, ורושמים את הלקחים. זאת אומרת, ההפקרות הזו, החוסר הרצינות שמתנהג צה"ל, וכעבור תקופה רבין יורד מהמטוס ואומר לשבור להם את הידיים והרגליים, אבל יש לקחים. טוב, אני רוצה לשאול אותך. כן. הטרור בעזה של תחילת שנות ה-70 היה כאב ראש גדול. מה היה? כאב ראש גדול לצבא. הטרור הזה ידוע שהוא חוסל על ידי אריק שרון. בעצם קו נטוי סיירת שקד. לא, שקד ומאיר דגן, כן? אוקיי. אגב, שאומרים מאיר דגן, הקצינים שלו והסמלים שלו היו שקדניקים. תנסה להגיד לי, מה ייחד את סיירת שקד מגולני, מהצנחנים, שאתם הצלחתם לעשות את מה שעשיתם בעזה? טוב, כמובן שזה לא השוואה נכונה. קודם כל סיירת שקד נמצאת צידה. הכבאות, קבוצות האיכות שלא מתגייסים לשקד, לקחו בחשבון שהחלק הארי מיועד לתגבור מערכת הקצונה במילואים. זאת אומרת, היום מראש שולחים לנו כבאות גבוהות של קורצ'ינים, של טייסים וכך הלאה. הדבר השני, זה גם לא פייר אם אני לוקח את המג"דים, הגולנצ'יקים, או הצנחנים, או אפילו סיירת מטכ"ל. אני הייתי שם. הם נשלחו בעל כורחם בתעסוקה לחודש ימים. היתרון של השהייה הקבועה, הניסיון של מצווה, הכרת מאנשי הממשל והשב"כ, כדברים האלה היו ללא ספק יתרון. אתה רוצה למשל לשמוע סיפור על איך קוראים לו, לא רשמתי פה, אותו עלי, אותו עלי הגיע מלבנון, ירד בספינה מצרית שנסע לאלכסנדריה, ירד בסירה עם נשק ותחמושת וחומרי נפץ ועוד כמה חבר'ה איתו, וכאשר הוא נתפס החליטו יום אחד בשב"כ לעצור את כל אלה שסייעו לו ולחבריו. טוב, שלחתי סגל משנה עם כמה חיילים יחד עם העלי ואיש שב"כ לעבור במסלול של מי הנחיתה שלו בדיר אל-בלח. מגיע הוראה מאריק, הוא רוצה שאני אהיה בשטח. תעזור אותי במנוחה, מה אתה רוצה? כבר העיניים שלי רעדו מרוב מאמץ. דני לא היה, הוא היה אז בטיפולי. לא, אריק, איפה אריק? אריק, לא יודע. מגיעים בלילה למבנה הראשון בדיר אל-בלח, אנשים מבוגרים, אירחו אותו, נתנו לו לישון, אחרי זה הולכים לבית שני שירח אותו. בבית השלישי
אומר לי, כל דבר כזה זה מבצע. מגיעים לבית, חיילים מטפסים, תצפית, להבטחה, מה שלא היה, לא היה בצוות של אז בהתקלות של נו, הזכרת את שמו, גל אבינועם. גל חיים אבינועם. בבית השלישי אומר לי פצי, ראיתי פה איזה כבשה או משהו בחצר. טוב, נכנסים, יש שם אדם מבוגר ואשתו וביתם, בת צעירה. מה ערך פה? מי ברח פה? עד הרן, יעני זה כבשים. היה חברה בשם אופק צילומי אוויר. אז הבעלים של אופק, הוא היה חייל שלי, קצין. ואני נכנסים למטבן. איפה הכבשים? חושך מצרים. ואנחנו מחפשים, ואז הוא אומר לי, פצי הוא מתחתיי. ואני רואה את אמא של הבוכה. ואני אומר לו, פתח באש, תהרוג אותו. לא, זה כבר הביא אותי אליו. חס וחלילה שיפגע. הוצאנו את הבחור. והוא קיבל מכות רצח מהשב"כניק. מה אתה עושה פה? הוא אומר לה, אני מתרס מהבחורה הזו. והשב"כניק אומר לי, מה פתאום? זה אסור, לפי בקיצור, שוברים עליו עלות, מקלות. אמרתי לו, די, תעזבו אותו. הוצאנו אותו החוצה. העלי הזה, רואה אותו, מתחיל לרקוד. הוא אומר, זה החליף אותי. זה היה הסגן שלי והוא החליף אותי. ההוא העלי הזה הסגיר כל כך הרבה אנשים. שמע, גישה אינטימית כזו, ועוד בזכות זה שאנחנו יצרנו, זה העניק לשקד באמת את הבכורה בהכרעת הטרור. זה לא יש מאין, ככה זה נוצר. פצי, אנחנו תחילת אוקטובר 73, 6 לאוקטובר, איפה תופסת אותך המלחמה? בבית, צם. לקחתי את הבנות לבית כנסת, כל נדרי, ולמחרת בבוקר אני מקבל טלפון להתייצב בפום. אני חניך פום. יום שישי, הרצאת סיום לקראת הצום, אריה שלו מסביר לנו למה לא תהיה מלחמה. ובשבת ההוראה היא להתייצב בפום, וכשאני מתייצב, נוסע עם לא יודע, משום מה נתנו לי כבוד, למה אני לא כל כך יודע, אבל
לא נגעו לי ברכב. בפו"ם המדריכים שהם סגני אלופים לא מקבלים רכב, אבל החניכים, אם יש כאלה שהם סגני אלופים, אני קיבלתי רכב, זאת אומרת לא נגעו לי ברכב. אולי אריק אמר להם, אולי לא יודע. מגיעים לפו"ם, בדרך אני רואה את אריק נוסע מולנו, ולזה תימן, ואני מגיע לפו"ם ושם בלגנים, ויש כבר ידיעה שהמלחמה תפרוץ ב6, ואני הולך לטלפון, מתקשר לאריק, שידאג לנו בפיקוד, לזמן את דני, את מאיר ואותי אליו ללשכה. וצ'יק צ'ק, מקבלים הוראה, עולים על הרכב שלי, יש לי רכב צמוד, מגיעים לאריק, מתחילים לעזור קצת לקציני האוגדה, ולמחרת בבוקר חפ"ק מפקד האוגדה על בסיס טרנזיט, פורט טרנזיט מתוקמק, והקרמל דוקה שלי דוהרים לביר גבגבה, רפידים. מגיעים לרפידים, עדיין היחסים בין גורודיש לאריק טובים, ושמוליק ואריק ושמוליק, והוא נותן לאריק 2 ג'יפים, 2 ג'יפי גורודיש, זה משהו. אחד אריק לוקח ואחד אני לוקח. מי הנהג? שלומי? לא. מי הנהג ראשון? דני וולף. ומאיר דגן מאחורה. ג'יפ הזה חדיש חדש, גלגלי בלון. אני אומר שהג'יפ הזה היה כל כך ממותקן, שהוא גם יכל לקרוא 2 עיתוני ערב, בלי שום בעיה, משהו. קיצור, שם יש לנו קרב, אבל לא בלבל לך את המוח על הקרב הזה. זה הקטע של בכל אופן אולי כמה מילים נקדיש לזה. הג'יפ של גורודיש. בשביעי, כל הסיפור הזה זה יום ראשון, שישי, שבת, שביעי יום ראשון, אנחנו נעים לביר גבגבה, מקבלים את הג'יפים ומכניסים את חטיבות האוגדה, מכניסים כל אחד לשטח ההיערכות שלה. למחרת, 8 באוקטובר, התקפת הנגד של צה"ל. טוב, מה? נוסעים. דני על ההגה, מאיר מאחורה, אני בכיסא המפקד, ונוסעים עם חפ"ק האוגדה, מול מחצת פירדן. וחוטפים כל הזמן ארטילריה. ותוהים איפה ברן אמור לתקוף מצפון לדרום. 12 בצהריים, והארטילריה כל הזמן על החפ"ק. 12 בצהריים, אני אומר לחבר'ה, יאללה, נוסעים, הולכים לאכול. מה זה הולכים לאכול? עולים על הג'יפ. דוהרים איזה 4 קילומטר, תזכור, הארטילריה כל הזמן על הראש שלנו. בין הדיונות. אוספים זרדים. שמים על האש מים לקפה.
המים רותחים, ועוד אלה רותחים, פגז נופל פה, פגז נופל שם, אנחנו על הג'יפ ודוהרים איפה? דן ניסה עוד 3 קילומטר. ודני נוסע, ועוצרים, ומלקטים קצת עשב, ומדליקים, והמים רותחים, ונופל פגז שם, ונופל פגז פה, ואנחנו על הג'יפ, ומתרחקים עוד 2 קילומטר. אני אומר לדני, להזדמנות, הרי לצחוק עליו, לריב איתו. אני אומר לו, תשמע, סובב את הג'יפ, 90 מעלות. אתה רואה שם, הוא כף. סלה הוא כף. יש שם קטק. סלה הוא כף. צדקת, אבל סבלנו. וזה 4 קילומטר מאיתנו. אבל גלגלי בלון. בדיונות. מה שכן, מגיעים לתחילת הטיפוס, אז אתה כבר מוריד מהלך, וזה, הג'יפ נסע יותר לאט, ומטפסים, בערך כמעט בשיא, אני קופץ מהג'יפ, בכל אופן, הוא נוסע לאט, קופץ מהג'יפ, פותח באש, והורג 3 מצרים. שהתכסו בברזנט ושפכו עליו חול שלא יראו גומרים את זה, מסתכלים, רואים משם יש עקבות של 5 אנשים שיורד במדרון בצד השני של העוקף. טוב, ממשיכים בתנועה ברגל. מה אנחנו רואים? מכתש ענק, כמו הדיונות של אלריש, שבתחתית, תחתית המכתש, 5 קצינים, בסתבר קצינים, קראת להם 5 קציני ארטילריה. מרימים ידיים. טוב, דני יורד, שם סיגרת מלבורו. קלצ'ניקוב עושה איגוף, לקחת בשבי. מאיר דגן ואני בחיפוי. הג'יפ עם מג, מי יכול? והם ידיים מורמות, אבל מה, דני מגיע. ופתאום הם רואים שבסך הכל הם בעדיפות. הם נשכבים ומיתים. עכשיו, מה שכן, ראשית כל, היו לנו 5 משקפות שלא היו באוגדה. והדבר השני כל, היו לנו את מפות המתקפה המצריות. ואספנו את הכל וזה. נסענו חזרה לחפ"ק, ראינו את הכוחות של ברן. אני לא יודע אם זה המאזינים, בטח שלא יבינו. הם בעצם לא לחמו, הם עקפו, הם היו יותר מזרחיים מאשר אנחנו היינו. ואז כמובן, קיבלנו הוראה לנסוע, ואני לא אשכח את הפקודה של גורדיש, סע מדרום לסואץ, תחצה את התעלה. איך תחצה את התעלה? תמצא גשר מצרי, רוסי. הבעיה היא שהקשרים היו לטנק של 50 וכמה טון,
לעומת כמעט 70 טון שלנו, של המגח. איך נעשה? אז כאן אנחנו, מה עכשיו? אנחנו ב8 לחודש, אחרי הכישלון הנוראי בהתקפת הנגד הצה"לית. ולאחר הנסיעה המטורפת לכיוון סואץ וחזרה. ואנחנו מגיעים למחנה חסה. ואני מחליט ומודיע לאריק שאני לוקח אחריות על הבטחת אגפי האוגדה ואורפה. למה אני מחליט את זה ולמה אני מודיע? כי עוד אנחנו מגיעים למחנה ואני רואה חבר'ה משקד שהגיעו אנשי מילואים, ביניהם גם שלומי גרונר, דני שדה, והשקדניקים, מחצית משקד, נמצאת גם שם בשטח. ואז אני מחליט לקחת אותם ולפזר אותם בתצפיות. בניתי כוח, מהירות, על בסיס הג'יפ. שלומי גם כבר מגיע. תוך כדי אנחנו מיירטים נגמ"ש, ככה שלקוח הארמיה הזו להגנת העורף והאגפים, יש לה כבר 2 כלי רכב, וזה המשימה. אני מקבל רשת, תדר ברשת האוגדתית, ופועל כגוף. פקודות אני לא מקבל מאריק, אבל היה לי יכולת לדבר עם אריק ללא מילים. תבין מה הבעיות, תן פתרון, אל תרוץ. אם אתה רץ, אתה בעצם מעביר אחריות. או שתעשה ותקח על זה אחריות, ואם אתה בא ומבקש אישור, תגיד, אני יכול לעשות זה וזה. אתה בעצם מעביר את האחריות ממך והלאה. בניתי רשת של תצפיות, ואנחנו ב8 וב9 לחודש גולשים לעשירי ולזה, ב12 ו13 ו14 לחודש, בדרך חורגים כל הזמן, תופסים טייסים שצומחים. ב14 לחודש, בשעה 3-4, אני מקבל דיווח מאחת התצפיות, שקדיות כמובן, ש4 מסוקים נחתו ליד מה שנקרא יוקון. ביוקון רוכזו כל אמצעי הצליחה של צה"ל. 4 מסוקים, תכפיל את זה בקיבולת של אני יודע כמה, עד 30 איש במסוק, כוח של מעל 100 איש. מעל 100 איש. הפעם כוח העירות מונה ג'יפ של שמולי קראט, ג'יפ צנחני מפלוגה של שמולי קראט, לקחתי אותו ת"פ, הנגמ"ש והג'יפ גורדש. דבר ראשון, נוסע למפקד התצפית שדיווח, מה הוא דיווח, איפה הזרה, שם.
הסברתי לאנשים מה עומד בפנינו, והתקדמנו לכיוון מגבעה לגבעה. אני אומר להם, חבר'ה, אין פה חוכמות, אנחנו נזהה אותם. וכך התקדמנו מגבעה לגבעה, גבעה לגבעה, עד שבגבעה האחרונה ראיתי חייל מצרי ונעלם. פחות או יותר אני יודע מה קורה. עוד קודם לכן דיברתי עם אריק, ואני מסביר לו שיש פה 4 מסוקים, זה 120 איש. אנחנו בעצמנו, כל העוצמה זה 12 איש, תוריד נהגים זה 9. יחסי כוחות קצת מוגזמים. הוא אומר לי, מחלקת טנקים תקבל. היא בדרכה אליך. אנחנו נוסעים בפריסה, ג'יפ של שמוליק ארד, אתה יודע מזה? מימין, הנגמ"ש של דני שדה משמאל, ושלומי ואנוכי במרכז, מאחוריי ספקטור. ספקטור הוא מג"ד שקד, זה שהחליף אותי. הגיע מדבר סוהר, צירפתי אותו אליי. מתקרבים ככה בצורה זהירה. עושה לי, דני שדה עוצר, הוא עושה לי ככה, עקבות של 3. אני אומר לו, הולך עליהם. ואני עולה על הגבעה הירוקה עם הסביעה, שיחים. ולפתע השיחים מוזזים הצידה, האלה פותחים באש, וחוטפים אש. ואני מראה לשלומי סע רוורס, לא חס וחלילה יוטרן. למה? למה? לא לחשוף את לא להיות במימד הרחב, אתה רוצה להיות במימד הצר בטח. צר ולראות. מנתק מגע, יורד, אוסף את שמוליק, אוסף את דני, חובר לטנקים. נותן פקודת אש, תמורת להסתער, שלושת הטנקים פורצים למתחם, חוצים אותו ונערכים איזה 500 מטר ממנו. אני רואה את הנגמ"ש, שומע אותו, מצפצף ורואה אותו מעלה עשן, והג'יפ של שמוליק, אני לא יודע, והוא מתחיל לתאר את המתחם. מתאר, רץ לנגמ"ש, טפס עליו, מרים את הגבייה של נהג הנגמ"ש, אין לו ראש. גופו רוקן על הצפצפה, ועכשיו הנגש כולו מלא בעדי דלק, כצל'ה. בשלבי גסיסה, עוד קטן שלי חתוך לשניים, RPG פגע בנבט, ודני שדה מגן על כולם.
ניסינו להכניס לקצר איך שכל הגוף שלו מחובר בישבן. הכנסנו כל מיני בגדים לעצור את לא יודע, לעצור את הדם. ואני רץ לג'יפ שלי, מדבר עם האוגדה, שלחו לי מסוק. אומר ג'קי, סגן מפקד האוגדה, חיל האוויר לא מוכן לנחות, אתה קרוב מדי לאתר. זהו, ידעתי שקץ על גמור. הלכתי אליו, להיפרד ממנו. איך שאני מסובב את זה מהג'יפ, אריק נכנס לרשת, אומר, פצי, יש לך 5 דקות אווירון. אני בא לקצלה, הוא אומר לו, קצלה, הוא כבר מת כזה, כמו מת. אני אומר לו, קצלה, שמע, אם ירצה השם, תוך 5 דקות תהיה פה מסוק, ואתה תנצל. מה הוא אומר לי? אתה יודע, בשארית כוחותיו כבר היה. צבע כזה של מיתים. הוא אומר לי, פצי, אם זכיתי לשמוע אותך אומר בעזרת השם, הייתי ראוי להיפצע. וכך היה, ונחת מסוק. את המיתים הוא לא היה מוכן לפנות, אבל לקח את הפצועים, את קצר, ואנחנו באמצע המדבר. לקחנו את ההרוגים לתאגד הקרוב, וחזרנו למפקד לטסה. אם השתמע כאילו שאמרתי חסה, הכוונה היא טסה כמובן, שלא נתבלבל. עכשיו אני יכול לחוד לך חידה? אני המראיין, לא המרואיין. כן, אבל אני מוכרח. מה לדעתך עשינו אחרי שהגענו למפקד לטסה? מה עשינו? לדעתי לא עשיתם כלום, חוץ מאשר לשמוע את תוכנית הצליחה אולי, ולראות איך אתם משתלבים בצליחה. תשמע, אני מדבר איתך על החברים שלי שהיו איתי ואתה מכיר אותם. אני מדבר איתך על קבוצת בני אדם מעל ומעבר. שזה עתה חזרו מקרב. מה הם עשו? הגיעו לטסה, מה הם עושים? קפה. כן, מה עוד? נגיד שאמרתי את התשובה. אתה תספר אותה. השארנו את הנגמש. לקחתי פלוגת ג'יפים. חזרנו חזרה לקרב, לאירועי הקרב. היו את השלושה האלה, אתה זוכר? קציני תצפית. טרטרנו אותם, ואחרי זה ביצענו מרדף עד כמעט לתעלה, אחרי אותם בורחים, ברחו אחד אחרי השני, אחרי השלישי הרביעי, עד האחרון שבהם. והסתיים הקרב. וחזרנו חזרה לטסה, ואנחנו 15 לחודש. ב-15 לחודש צה"ל עובר ממגננה למתקפה. נתנו לי איזה תפקיד לכוון את גשר הגלילים, אבל איזה בלגן, והוא נקרא.
הוא נקרא. טוב, לקחנו על עצמנו את לרדת לתעלה, זאת אומרת, להגיע להיות, להרג כל מיני מצרים שהפריעו לאנשי הנדסה, אם פגעו בהם ממש בירי, כולל באריק. והמצרים כבר איתרו את הצליחה, וירו כמו מטורפים על מוצב הצליחה. ומה יש לנו לעשות? לפנות פצועים, יש יהודים, פצועים, להוציא אותם מהמוצב הצליחה. מה, אתם במזח באותו זמן? במוצב המזח? לא מזח, מה פתאום? מוצב הצליחה. מוצב המזח. לא. מה זה מוצב הצליחה? מוצב המזח זה מול... סליחה, מצמד. בדיוק. ראיתי, התכוונתי למוצב מצמד. וכל מה שאפשר אנחנו מסייעים. הורגים מצרים, מפנים פצועים, כל מה שאפשר. ולעת אחרי הצהריים כזה, אז תזכור, אני עם הג'יפ ועם הנגמש. כבר סידרנו אותו. ואז אני עולה לדרגים, למלא דלק ובכלל, ופוגש שם את סגן מפקד חטיבה 421, זה חטיבה של חיים מאיר, זה חטיבת צלחה. חטיבת הצליחה. קראו לו פוטש. נפטר. ועליהם פוטש וזה, כל נשאר לוחמים. ואני רואה אותו על סף בכי. עכשיו אני אומר לפוטש, מה? על מה ולמה? הוא אומר לי, תסתכל, ומראה לי ממולי גדוד גדוד צנחנים על נגמשים, גדוד טנקים, ועשרות מסעיות. מה? הוא אומר לי, שמע, החבר'ה צלחו הלילה. עכשיו, עוד מעט שעות טובות מאוד שהלכו דלק, תחמושת, אין להם. אם עכשיו תוקפים אותם, עם מה הם התמודדו, אין להם עם מה, לא תחמושת, לא דלק, לא. מה הבעיה? ציר עכביש סתום. לפתיחתו יצאו הצנחנים במה שנקרא הקרב לחבל סינית. אני חושב. הוא אומר לו, תשמע, אני מבקש עוד 10 דקות, שכל הגוף הענק הזה יהיה מוכן לתנועה. הוא אומר לי, הלו, אתה מטורף. מה, מסביר לך, ציר עכביש סתום? אני לא פוטש, כבר עברה דקה. עכשיו, כולם באוגדה ידעו שאני חבר של אריק. לא ידעו מי אני, מה אמרו. אמרו, פצי אומר, זה באריק אמר. פוטש נעלם. ואחרי כמה דקות מתקשר אליי אריק. כנראה דיבר איתו.
שלא תעיז, ואני לא מרשה לך, ואתה תשכב, ומה זה, שעה דיבר. אני אומר לו, אריק, השיירה, כביש, דרך הכביש סתומה, אני אעביר אותם דרך הדיונות. זה הסיפור של שלומי, בשביל זה אתה פה. ואריק אומר בהצלחה. עכשיו תבין, שמע, יכלתי לסבך לשנות את המלחמה. ירד הליל, כל השיירה אחרינו, בדרך אחרת. ועם שחר, כל הגוף הענק הזה התחיל לעבור את התעלה, והיתר זה היסטוריה. אני, לעומת זאת, בשבילי, וגם רשמתי לך את זה דרך בורמה שלי. אתה צריך להבין שלבין קיבוץ חולדה, בין קיבוץ חולדה, הנושא של דרך בורמה, זה היה פרק מיתי, ממש כך. ולפתע פתאום, בעקבות גיבורי תש"ח שהם היו, גיבורי ילדותי, נופלת ההזדמנות. מי צריך יותר מזה? זה נקרא מורשת. זה נקרא מורשת. זהו, וכמובן, אחרי המשימה הזו, אני מקבל את גדוד הסיור של האוגדה, ואם לא די, היה עוד איזה קטע כזה, קטע מאוד סמלי לגביי. כשאנחנו בצד השני של התעלה, החלטנו, הכנופיה שלי, להקים גשר. והתחלנו לרכז משאיות סוריות, סוריות, רוסיות, עם קטעי גשר, כדי להרכיב גשר. למה לא? ויהיה גשר על שמנו. למה? ואז אני שומע, כבר שעות אחרי הצהריים, שכוח בפיקוד של מח"ט 14, אמנון רשף, נלחם צפונה מאיתנו, ויש לו הרבה נפגעים, וצריך להוביל אותם, ואין מי שיוביל אותם לנקודת הצליחה והפינוי. וכמובן שאנחנו דוהרים לשם. ולפני שהמסנו את הפצועים, אני רואה איזה שקדניק מקיבוץ עין שמר, אבינועם גולדמן. עד היום אני זוכר את האירוע, את הפנים המחייכות שלו, איך הוא שמח, פצוע, כן? שהוא רואה שאנחנו באים לחלץ אותה. אבל הדבר האחרון, כמובן, בין עשרות פעולות שעשינו, עשינו גם את הקרב האחרון, שנערך על אדמת, על הצד המערבי של המצרים. השתלטנו שם על פרדס ענק, שהמצרים רצו להשתלט עליו, והקימו שם מוצב, ואז יצאתי להסבת שריון. עכשיו בעניין ההסבה, קודם כל היה לי
חבר יקר שהכרתי אותו, הוא היה בצוות הטנק המוסב, קראו לו יוני נתניהו, שאיתו ביחד עשיתי את ההסבה, ולאחר מכן, כשאני התמניתי למג"ד 74, הוא התמנה למג"ד 71. והמחנה שלו ושלי, המחנה החדש, עד שנכנסתי אליו, אבל לא חשוב, היו במרחק של 900 מטר אחד מהשני, והיות והייתה לי סוסת מג"ד, הייתי רוכב ויוני ללשכה, מאוד אהבתי אותו. מה שיש לי להעיר לסיום, זה כמה דברים. כמפקד שקד, הופתעתי לגלות את הפער האדיר שהיה בין הערכתי לצה"ל ויכולותיו לבין מה שהוא חש במלחמת כיפור. היות וזה עלה לי גם במ"פ משקד, אזי זה דרבן אותי להתחיל בתהליך של חקר ביצועי צה"ל. אני נשלים את המחקר הזה והוביל אותי למסקנה שהמטה הכללי בדרך כלל, בלי כוונה רעה כמובן, מחליש את צה"ל. מחליש ופוגע, והסיבה להיעדר קריסה נובעת מהממשלה שמחזיקה ומשקיעה בצה"ל סכומי עתק שאיכשהו הם מאזנים או בין הנזק שהמטה הכללי גורם בלי כוונה לעצמו ולמדינתו, כמו שאומרים. את הדברים האלה, כשאני כבר תת-אלוף, אני מביא לנקודות ייחודיות, שאחת מהן בתור מפקד בלש. אני מנצל את מלחמת שלג ומשקיע מאמץ עם האנשים שעזרו לי לבחון את השפעת האימונים על לחימת הכוחות, וזה על אמת. שם נוכחתי בצורה מבוקרת, גם הוצאתי על זה כמעט ספר, חוברת הבאה, על כך שהתרומת האימונים היא שולית עד אפסית. הדבר השני שמימשתי מתוך כל המחקרים האלה היה פגישה עם הרמטכ"ל דן שומרון, שבו טענתי שהוא מפקד על מיליציה ולא על צבא. זה לא צבא. ובניגוד לצפי, קיבלתי שנת עבודה. סגן אלוף ורב סרן מכל אגף במטכ"ל, ועם הנחיית מטה כללי לבנות אלטרנטיבה לצבא. ובניתי. לא הבנתי שאותם גורמים שמנעו מצה"ל להתפתח, הם אלה שגם ימנעו את הרמטכ"ל מלקבל את תוכניות העבודה שלי. אבל אני יכול להגיד בגאווה שמלבד
מאז חורבן בית ראשון או שני, התוכנית היחידה, האלטרנטיבית לאסון הזה שקיים, הוא התוכניות שהכנתי. ושלא תהיה אי הבנה, זה תוכניות רשמיות, כלומר, עם מנדט מהרמטכ"ל, זה שהוא לא מבין בצבא, לא הוא ולא יורשיו ולא עוזריו, חבורה נחמדה וטובה, חכמה, אמיצת לב, שמבינים באין סוף תחומים. בצבא הם לא מבינים. בדינמיקה שמאפשרת לגוף הכל כך מורכב הזה לפעול בהרמוניה, בזה אין להם מושג. ואת המחיר אנחנו משלמים, תמיד בהפתעה. שילמנו בכיפור, שילמנו בלבנון השנייה, שילמנו במצרי התיקו מול החמאס בעזה, ושילמנו עכשיו בעופר, תקרא לזה חרבות ברזל או איזה שם אחר. עכשיו לגבי, שאלת אותי שאלה, לגבי האם יש איזה קשר בין האסון של 73 לבין האסון ב-23. התשובה היא כמובן, זה דמיון, מה שנקרא, שאנחנו נוהגים לציין דמיון מופלג בדמיון של האחים סיאמים. אם מנתחים נכון, הבעיה היא שלא ניתחו עד היום את מלחמת כיפור. בעיית מלחמת כיפור, לטענתי, הייתה בכך שצבא ההגנה לישראל שכח להתכונן ולהכין את הגיסות את עצמו להגנת סיני, הבקעה ורמת הגולן. ויש לי את הדוגמה הטובה ביותר, ואני אציין אותה בהקשר לשיח איתי. כאמור הייתי ממלא מקום, מפקד שקד, כהיות ודני וולף, זכרונו לברכה, היה בטיפולים. הייתי ממלא מקום ולאחר מכן מפקד שקד עד אוגוסט 73. בכל התקופה הזו לא זומנתי ולו פעם אחת כמפקד הגדוד היחידי בצה"ל שצלח פעמיים את התעלה. לא זומנתי לקבוצת פקודות להגנת סיני. מי עד יותר טוב ממני? אתה בעצם אומר שלא הייתה תוכנית נכונה להגנת סיני? לא הייתה תוכנית. שוב אחיונים. והיה נגד פעולות קומנדו מצויות. למה? כי סגן אפי מתתיהו מצטט חכמים וגדולים ממני ומקבל סתירות לחי מאחרים. שמה אתה מדבר? הייתה תוכנית הגנה מפורטת לסיני, ואתה מחזק את מה שאני חושב. תראה. ששוב אחיונים הייתה תוכנית בט"ש. היה, סיפרתי לך פה שאני מעריך את הפיקוד הבכיר, אפילו אוהב חלק מהם, מעריך אותם כאנשים נבונים, חכמים, בקיאים באינסוף דברים בצבא לא מבינים. כשאומרים לך שהייתה תוכנית הגנה, בא מומחה, ואני מומחה, לא בגלל שאני יותר חכם ממישהו, אני היחידי שאני לא מכיר אחרים שזה עניין אותם בכלל. בא מומחה, הוא אומר, המובצע יש כלל,
והכלל אומר ככה, שתוכנית שלא ירדה לקוחות, כאילו לא קיימת. שהמושג נקרא הורדה לקוחות, מאחורי המילה הורדה, יש סדרה ארוכה של פעולות, החל מנוהלי קרב, מתכנונים, דרך אימונים, משחקי מלחמה, עולם שלם. ואם זה לא יתבצע, כאילו לא הייתה תוכנית. הלך כמה וכמה, אם הייתה תוכנית ולא ירדה לקוחות, זה היינו הך. כל הבעיה הייתה אולי שיצאו מתוך הנחה שלא יכולה להיות מלחמת פתע. עזוב, עשה לי טובה, לא בבית שלי. לא, אני שואל את זה דעתך. לא, זה פשוט שטות מה שאמרת, שמשתמשים בה, ומשתמש, אני מחזיר לך אותה, השטות הזו. כי מי שכמוה, בוודאי אתה זוכר, שדיברו על הקונספציה שהייתה סיבה לאסון בכיפור 73. ביקשת ממני להשוות גם עכשיו על מה מדברים, על הקונספציה. חמאס מורתע. אבל זה עוד פעם, זה הסבר של, סלח לי, מה אומר האדמו"ר? הוא מסביר להם. קודם כל קונספציה זה דבר טוב. וטוב לכל ארגון שיש לו איזשהו קו מנחה. אבל אתה מכיר קונספציה צבאית שמותירה לאנשים ללכת לישון בשמירה? מה זה? קונספציה, בסדר. זה קונספציה, זה קו מנחה. אבל קונספציה כזו מותירה התרשלות, סירובי פקודה, אי ביצוע פקודות, שינה בשמירה. ראית גולני עכשיו יוצאים במסע הפרסום נגד האשמה שהם נלחמו בתחתוני בוקסר. אבל הם נלחמו בתחתוני בוקסר. היו בלי מדים. לא הייתה כוננות עם שחר. אז זה בכללי. אבל דיברנו על הדמיון הסיאמי בין הפתעת כיפור להפתעת... מה זה הפתעה? אתה לא לוקח בחשבון משהו שהוא כנראה קורה. לא התכוננת, והופתעת. כך היה בכיפור, כך היה בחרבות ברזל. יש שהשוגים האשימו את אלי זעירה, השם הזה מוכר לך? לא שמענו. במה בא עכשיו? את חליוה. הוא כאן, איך זה? המידע שהיה לנו בכיפור היה אבסולוטי. ראינו, שמענו את ההנהגה המצרית, הסורית. בחודש מאי 73, אל תעשה ככה עם הראש כי אתה לא יודע על מה אני מדבר. כוננות כחול לבן. אני חוזר בעצמי ומתנצל. הייתה כוננות כחול לבן. עד אוגוסט, לכאורה, היה די זמן לצבא, זה מפתיע אותי שאמרת את זה, יפה מאוד. הייתה כוננות כחול לבן. הצבא לכאורה היה צריך להכין את עצמו למערכה. באוגוסט 17 בוטלה הכוננות. וכעבור חודש וחצי פרצה המלחמה. וצה"ל הופתע. מה היה בזירה כאן? היה בידינו תוכניות חומות יריחו. ראינו את
תבין, הדמיון הוא נוראי, אבל אני אגיד לך משהו, להערכתי, קצת הגזמתי בחוסר הבקיאות שלך, אבל משהו אני חושב בכל אופן, שאני הולך להגיד לך, מה הייתה הבעיה במודיעין? מתי? 73 או עכשיו? אני אומר שבעיה סיימת, אז אני מדבר גם וגם. שהנתונים היו, הידיעות היו, לא פירשו אותם נכון. כן, מתאים סליחה. אתה בקיאות שאתה מגלה, דרך אגב, היא בקיאות ברמה של רמטכ"ל. נו, באמת. סליחה? אני עוד רגע אסמיק. אתה לא צריך להסמיק. לדעתי זה תת בקיאות, אבל בכל אופן, בסדר. תראה, היית בבה"ד 1. אתה יודע מה זה הערכת מצב? ניתוח קרקע, יחסי כוחות, זמן ומרחב, גורמים אחרים. שאני אבחן אותך בזה. מי עושה הערכת מצב? מפקד, נכון? עם קצינים עוזרים שלו. מפקד, זה לא מודיעין. קצין מודיעין או קצין עוזר למפקד. תשים לב שפעמיים לקח המודיעין על עצמו סמכות שאין לו. הוא צריך לספק מידע. לא יותר מזה. מידע שמגיע מהמודיעין חייב לעבור מה שנקרא לטיפול אגמי. אגמי זה אגף מטה. זאת אומרת, כל המערכת צריכה להתכנס למידע, להעריך אותו, לבחון את היכולות מול המידע הזה, יכולת התגובה, ולקבל החלטות אגמיות, לא מודיעיניות. מה אתה עושה לי ככה? זה הטרגדיה שלנו. זה הטרגדיה של כיפור, וזו הטרגדיה של חרבות ברזל, או תקרא לזה איך שאתה רוצה. עכשיו, אנחנו שנתיים, אוטוטו וחצי, לא מפיקים לקחים. צבא לא מבין שרק רמטכ"ל, לא ועדות חקירה, רק רמטכ"ל, הוא זה שמאשר מפיסת נייר ועד טנקי מרכבה. כל דבר נעשה על פי הרשאה של הרמטכ"ל. ולכן שום המלצות של איזשהו גורם חיצוני שאיננו הרמטכ"ל, ואני הסברתי לך, הכנתי תוכניות עבודה לשדרוג הצבא, אין דבר כזה. אם לדן היה שכל, הוא היה מקבל את זה. קח לך את המלחמה האחרונה, הרמטכ"ל לא עוסק בלקחים, הוא מטיל את זה על כל מיני. מלחמת חרבות ברזל, מהמלחמה האחרונה לא הפיקו לקח אחד, כפי שלא הפיקו לקח אחד מכיפור. אני מסתכל בנייר, וזה בדיוק מה שאני רוצה שתעשה לקראת סיום, על כל התפקידים שעברת עד השחרור, אם אפשר בכמה מילים מה עשית באזרחות, מעבר לדון בנושאים צבאיים. זה קצת עבודות עפר. בדרך כלל ניצלתי את הזמן, רוב הזמן שאני מקדיש, אני מקדיש לתחום הצבאי.
היה לי עוד איזשהו פרויקט במסגרת השדרוג של צה"ל, חבל שאתה לא כל כך מכיר. אתה יודע, היית פעם בתרגיל אוגדתי? כן, אבל בתור קצין זוטר. לא משנה, היית. הייתי. אתה יודע, בצה"ל נהוג לקיים תרגיל אוגדתי בכך שמטילים על האוגדה מתרגלת להכין את התרגיל. האוגדה במשך שנה מכינה את התרגיל, מגייסת את מפקדות החטיבה ומשמשת כמנהלת תרגיל. בתרגיל היא מהווה מנהלת, נכון? אנשיה מהווים את הבקרה אוגדתית לתרגיל, את השפיטה. מה נותר לה? מתורגל. לא תוכל לענות לה על זה. גם הרמטכ"ל לא, דרך אגב. לכן זה די דומה. אבל אימונים או פעילות צבאית, מצביעות נקרא לזה, זה בא לידי ביטוי, מצביעות, בבקרה, או תקרא לזה משוב. מה זה משוב? שאתה נותן פקודה לפקודים שלך ולא מקבל מהם משוב על דרך הביצוע של הפקודה שלך כאילו לא נתת פקודה. על החניכה, אתה מפקד, אתה חונך את פקודיך כדי שיוציאו את המשימה בצורה המיטבית, כן או לא? ועל השפיטה. לא יכול להיות שגוף צבאי לא יבחן את טיב תפקודו ביחס לתורת הקרב מדי זמן קצר, שמה תעשה את אותם שגיאות, שמה תימנע מהפקת לקחים. ולכן עקרון הפיקוד והשליטה בנוי חניכה, הרסת לי, בקרה הדדית, ואזכיר שוב, מפקד שנותן פקודות לפקודיו, ואיננו מקבל מהם משוב, כאילו לא נתן פקודה. כל הרעיון של פיקוד והשליטה בנוי על המשוב, עד השגת ההכרעה. הדבר השני זה החניכה, אתה מפקד של האנשים, תחנוך את טיב הביצוע, על פי ניסיונך העודף, ביחס לפקודיך. והדבר חשוב לא פחות זה נושא השפיטה, דבר שמחייב כל גוף ארגוני לעצור תוך כדי קרב, הכוונה היא הסגן או מישהו מנהל את העניינים, ממשיכים להילחם, אבל בד בבד בוחנים את טיב העשייה, מנסים לדלות, לדוג איזשהו לקח, והלקחים האלה חוסכים בחיים, והכי חשוב, מאפשרים השגת הכרעה. אלה העקרונות, ואם אתה מסתכל על צבא הגנה לישראל, שעושה את הכל, רק איננו מתחשב בשלושת הגורמים האלה. והתוצאה הבלתי נמנעת, שצה"ל משמר את דימויו, ואת איכות תפקודו כמיליציה ולא כצבא מיומן. זהו. פסי, ישבנו פה שעתיים בערך, אולי יותר. אני רוצה להודות לך על הדברים האלה, ומאחל לך בריאות טובה. בריאות טובה, בעזרת השם, יתברך שמו. ותודה גם לך שבאת, למרות שאני, תחושה שלי שאני קול קורא במדבר, אבל
אם נתת לי הזדמנות להגביר קצת את הקול, אז דייני. שוב תודה רבה.